בוקר טוב לכולם, לומדים היום בעזרת השם שיעור מספר 11 בחלק ד' והגענו לפרק ב', פרק ב' בעמוד רשיות ח'. בפרק הזה מבאר את הרשימות שנשארות אחרי הסתלקות האורות. ואור חוזר היורד בזמן הסתלקות ובו יהיו דעניינים. על מה מדבר הפרק הזה? אחרי שגלגלת מקבלת את האור, עושה זיווג דעקה, מקבלת הערה, למדנו שיש ביטוש, שהוא איזושהי מלחמה בין הרצוי למצוי, וזה גורם לכך שהאור שנמצא במצב המצוי יוצא מהמדרגה. ולמדנו למה הוא יוצא ושהכולו יוצא ויש תקומת הנקודות, כך למדנו בה שיעור הקודם. אבל מה קורה בתהליך הזה? איזה רשימות נשארות ואיך הן נשארות? יש פה זיווג מיוחד שנקרא זיווג בין אור חוזר היורד לבין אותה רשימה שנשארת במדרגה בתהליך הנקודות, שבונה את האותיות לפרצוף הבא, בונה בצורה נכונה את החסרונות לפרצוף הבא, ואת התהליך הזה, שהוא תהליך קצת מורכב, אנחנו לומדים בפרק הזה. ואומר לנו את ראשי הפרקים, ואני אקרא אותם, אנחנו נסביר אותם מעט, אבל את העיקר אנחנו נלמד בפנים, כי זה רק ראשי פרקים שנדע על מה הוא מדבר. אז הוא אומר כך. א', בעוד שהאורות עולים ומסתלקים, האורות הכוונה היא ההרגש בעת המעשה. זה נקרא אורות. אנחנו לא מדברים על אור בלי כלי. בעוד שהאורות עולים ומסתלקים, ממשיכים אור חוזר מלמעלה. מי זה אור חוזר? קומות הנקודות נקראות אור חוזר. כי הרי למדנו שכשמסתלקת המדרגה, כמו שאנחנו יכולים לראות כאן בציור, שכשמסתלקת המדרגה, אז יש זיווגים דעקה בדרך. לזיווגים דעקה האלה הוא קורא אור חוזר. קומות של אור חוזר. למה לא אור ישר? כי זה הכל, נלמד את זה בפנים, שכל הפעולה שלהם הייתה דווקא מצד זה שיש הסתלקות מהמדרגה. אז בגלל שזה בזמן הסתלקות, זה נקרא אור חוזר ודין, וכן קורא לזה אור חוזר. אוקיי. אז זה היה א', על זה נדבר באות הראשונה. בב', אור המסתלק מניח הרשימה במקומו. הרשימה שהוא מניח של אותו אור שמסתלק, האור ישר שמסתלק מהטעמים, נקרא הרשימה דהתלבשות. כל אור עליון, ג', כל אור עליון לתחתון ממנו הוא יחס אבל בן. אבל מי זה התחתון? הרי התחתון מסתלק כבר, אבל הוא השאיר רשימה. אז אם הייתה לי מדרגה והסתלקה, השאירה רשימה. עכשיו, בא מהמדרגה הבאה, אז היא, יש לה איזשהו קשר לרשימה. הרשימה היא כמו אב שלה, אבל אב זה כבר לא פעיל, אבל יש בן. מה היה היחס בין לבין אב שהוא לא פעיל לבן? נראה פה מה יקרה בתהליך המיוחד הזה. ד', בהסתלקות אור הכתר, הניח הרשימה במקומו כדי להעיר לחוכמה. אז מי יעיר למי? הכתר עיר לחוכמה, אבל הכתר הסתלק. ונשארה שם רשימה, רשימת העיר. מה הרשימה כבר יכולה להעיר לו? מה התאור שהוא ממשי? הרשימה שהסתלקה, האב שהסתלק כבר, יכול להעיר לבן? אם כן, כיצד? היי, כשנסתלק אור החוכמה, הניח רשימה במקומו כדי להעיר לבינה. כמו שקרה בין, בין כתר לחוכמה, קרי גם בין חוכמה לבינה. אבל מלכות, ואב אומר מלכות, אינה מניחה רשימה. למה? מה מיוחד במלכות שלא משאירה רשימה? אז ומה עושים? מה? אוקיי, יש לך כבר תשובה, ואנחנו נראה בפנים, ונאבד קצת יותר את התשובה שאתה אומר. אתה אומר נכון, אבל קצת נאבד את זה. זין, כל הספירות מניחות רשימות במקומן אחר הסתלקותה, חוץ ממלכות. נראה מה יהיה מיוחד במלכות שהיא לא משאירה רשימה אחר הסתלקותה. אז כמו שיוני אומר פה, היא לא, אין אור ישר בה.
‫מנו ישר, זה לא יכול להשאיר ‫יש משהו לא ישר. ‫אבל מה היא כן משאירה? ‫ואיך אנחנו יודעים בכלל ‫שקיימת מלכות, ‫אם לא משאירה רושם? ‫ובכל זאת היא כן תשאיר איזשהו רושם ‫ונראה איזה רושם היא משאירה. ‫לא שלא ישר, אבל רושם אחר. ‫חטא, לפי שהמלכות אינה מלכה רשימה, ‫היא נקראת ענייה, ‫שאין לה מעצמה לא כלום. ‫תת, בית מיני אורות נשארים ‫בכלי אחר הסתלקות. ‫אור א' אור חוזר שהוא דין. ‫מה זה אור חוזר שהוא דין? ‫דהיינו כוח של מסך, ‫כמה אפשר לקבל במלכות להשפיע. ובית הרשימות שאין אור ישר ורחמים, שזה נקרא רשימה די התלבשות, כמה עיר לי קודם. יוד, אור אב שאינו מסתלק, נעסק לי, ובו נשאר עם האור חוזר והרשימות, שזה נושא מאוד מעניין, שאומר לנו, לפעמים נשאר כלי של אור חוזר, והרי אמרנו שכלים דיגולים התבטלו מלהיות כלים. איזה כלים הם נכונים? כלי של אור חוזר. הוא אומר, יש כלי של אור חוזר, אחרי שהאור מסתלק, נשאר הכלי שבו נשארו יותר רשימות, שזה נקרא, נקרא אור האב, אבל אור האב הזה נשאר בלי אור. זה כמו כלי לאהבה, יש כלי לאהבה ואין את אור האהבה. למה? למה אם יש לי את הכלי של האהבה, עדיין לא יכול להעיר האור? התשובה היא שאין את גבולי האהבה. יש כלי לאהבה, הם לא יודעים לשמור על גבול, לכן בכלל לא מבטאים את האהבה. מה חסר? היראה שבאהבה. נראה שאהבה בלי יראה שבאהבה לא יכולה להישמר. יש יראה כללית שנמצאת בראש, יש יראה שצריכה להיות בגוף, והיא נעלמת על ידי הביטוש, ואת זה נראה בפנים כשנלמד את זה, איך נכון לבנות אהבה. אז אלה הנושאים שעליהם אנחנו הולכים לדבר. ונראה אותם לאט לאט. אות א', כותרת. בעוד שהאורות עולים ומסתלקים, ממשיכים האור חוזר מלמעלה, לא האורות, המדרגות ממשיכות, אור חוזר מלמעלה, על ידי זיווגים דקה. אז כבר הכותרת היא קצת קשה. מלמעלה למה זה נמשך אור ישר? מה זה נקרא אור חוזר שנמשך מלמעלה? עוד דבר כדאי לשים לב לכותרת, שכתוב שהאורות עולים ומסתלקים, שבאורות אנחנו מדברים תמיד על התפשטות והסתלקות, ועל הכלים או על הרצונות נדבר על התאבות והזדקחות. אז לשים לב לשפה. וצריכים אנו להודיעך, סליחה, עוד משהו שרואים בכותרת, ממשיכים אור חוזר מלמעלה. למדנו אור ישר ממשיכים מלמעלה, אבל כבר דיברנו על זה כותרות קודם, שבקומות הנקודות, בהיות והם בזמן הסתלקות, כמו שראינו בציור, אז בגלל שזה בזמן הסתלקות, אנחנו קוראים לכל האור, אפילו אור ישר שמאיר שם, אפילו אור ישר שמאיר שמתפשט ממעלה למטה, אנחנו קוראים לו אור חוזר. למה? כי זה בסדר של דין, שזה כמו, יש דין על האור ישר, זה לא רחמים, זה בזמן כבר של סגירת המפעל, של עצירת האוטו, אז זה זמן של דין. גם אם אפשרתי להתקדם כשהחלטתי לעצור את האוטו, אני ממשיך להתקדם, אבל אני בזמן עצירה, ולכן זה אחרת. עוד א', וצריכים אנו להודיעך אתה בהקדמה אחרת, כולל את כל העולמות, והוא בעניין חזרת האורות אל המעציל. זאת אומרת, קורה משהו כשאתה מפסיק את החוויה. הייתה לך חוויה, אתה מחליט להפסיק חוויה, זה מצב קשה. יש אנשים שהפרידה זה דבר מאוד קשה. תראו ילד קטן שאבא הולך לעבודה, הוא בוכה. מה, אבא נוטש אותו? אין לו אור עכשיו? לא יהיה לו את התענוג שיש לו? אבא משאיר אותו בגן, הולך, אבא יחזור פעם, לא יחזור. הילד משחק, הוא אומר, טוב, תפסיק את המשחק, צריך ללכת לישון. אבא לא בורח, אבא פה. אבל לא רוצה לעזוב את המשחק. הזמן הזה שצריך לעזוב משהו או להיפרד ממשהו,
הוא זמן קשה. מה קורה בזמן הזה? יש תהליך שקורה בזמן ההיפרדות. אם נדע לעשות תהליך נכון בזמן ההיפרדות, או בזמן של עזיבה של איזה מדרגה, אז נדע, זה מכין אותנו ההיפרדות למדרגה הבאה. אם אני לא יודע להיפרד, זה לא מכין אותי למדרגה הבאה. זה לא רק לזכור את החוויה, זה גם להכין את הכלים והרצונות הראויים למדרגה הבאה. רוב הפעמים, ההיפרדות באה בכוחניות, אבל היא לא טובה. יש תהליך מיוחד שצריך לעשות בזמן היפרדות. ואת התהליך הזה אנחנו רוצים ללמוד. והוא אומר לכן, הוא בעניין חזרת האורות אל המעצים. מה זה אורות? חוויה. מה זאת אומרת? הוא לוקח לי את החוויה? כן, הוא נותן את האור. ועכשיו הוא אומר, עכשיו אני לא אתן לך את האור, אתה החלטת לוותר על החוויה הזאת, כדי לעבור לחוויה אחרת. חוויה שתמשיך להעצים ולבנות אותך כאדם. זה לא אומר שהחוויה הזאת לא טובה, היא מצוינת, אבל היא כבר לא יכולה לשמש את ההבניה העצמית, הנפשית שלך, בהמשך. אז אתה צריך לעבור לחוויה אחרת. פעם עושים עובדה כזאת של לילה, פעם עושים עובדה של יום, פעם אתה ישן, אתה בתענוג גדול שאתה שומר על עצמך, אחר כך צריך לקום, להתעורר, צריך להגיע בזמן לשיעור, אז אתה צריך להתעורר. אז איך אתה עושה את המעברים האלה? כי זולת מה שביארנו במקום אחר, כי אף על פי שהם עולים, האורות עולים ומסתלקים, הנה יחד עם זה שהם עולים, יש תהליך. הנה הם ממשיכים ממעלה למטה, מן המעציל, מבחינת אור הנקרא אור חוזר. ופה יש לכאורה תחתא דסתרא, שני דברים שמנוגדים זה לזה. מצד אחד אתה אומר לי ממעלה למטה, זאת אומרת שהעליון משפיע על התחתון. אם העליון משפיע על התחתון, היינו מצפים שזה יהיה רחמים, לא דין. אור ישר ולא אור חוזר. אור חוזר זה מה שאני דוחה מלקבל. ופה אתה אומר לי שזה נקרא אור חוזר, אבל אתה אומר לי מתפשטים, ממשיכים מלמעלה למטה מן המעציל. מבחינת אור, ממשיכים אור שנקרא אור חוזר. אם אני ממשיך אור, זה נקרא אור ישר? אומר לא. אבל יש פה תהליך שנקרא ממשיכים אור חוזר, הכוונה היא ממשיכים בזמן ההסתלקות. זאת אומרת, אתה יודע שאתה מסתלק מהמדרגה, ויש לך חוויות משנה בדרך להפסקת החוויה. זאת אומרת, יש לך חוויה גדולה, אתה לא מסיק אותה בבת אחת, אתה מייצר חוויות משנה עד שאתה מפסיק. יש אנשים, אני לא רוצה להגיד נשים, אני אומר אנשים, שמומחים בעניין הזה, לפעמים אפילו בצורה קצת מוגזמת, שצריכים להיפרד, הם יותר זמן ממה שנפגשים, עומדים ליד הדלת ומדברים עד שהולכים. שלום, הולכים, סיימנו. יש כאלה שבהם, אוקיי, סיימנו, שלום, הולכים. יש כאלה, שלום, ונראה, ועוד סיפור קטן, ועוד סיפור ארוך, ואותו אחד שכבר, די, נפרדנו, בוא נלך. עומד באוטו, טו-טו, מצפצף, לא יורדים. אז זה צריך לראות. איך צריך לעשות ההיפרדות הזאת? ולמה זה קורה? כי קשה ההיפרדות. קשה ההיפרדות כי אנשים רוצים לשמור על המצב הקיים. השמירה על המצב הקיים היא קשה לנו להיפרד מהחוויה. לא רוצים לוותר על החוויה. אבל זה הרבה פעמים נובע גם מפחד. אם אתה בונה נכון את החוויה הבאה, זה לא כל כך נורא. הדין הזה, אנחנו נראה שהוא רחמים גדולים. אם אתה עושה אותו בדרכי עבודה נכונה. ובאמת מעניין איך עושים את החוויה הזאת, אולי נלמד מפה עוד דברים בחיים, איך לנהל אותם. אות א' למטה. כתוב למעלה, הנה ממשיכים ממעלה למטה, מן המעציל מבחינת אור, הנקרא אור חוזר. אומר כך, כי בשעת הסתלקות אור הכתר, אור הכתר הכוונה אור יחידה שאיר בגלגלתה, שהוא מסיבת עליית מלכות לזעיר אנפין, לבחינה ג', איזה מלכות עולה לזעיר אנפין? מה אתם אומרים, איזה מלכות עולה לזעיר אנפין? הוא אומר, נשמע כמו צמצום ב', אבל אנחנו יודעים שזה לא צמצום ב', נכון? אנחנו בחלק ד'. אז מלכות, הכוונה היא למלכות דגוף, שנקראת טבור. היא עולה לבחינה ג', כמו בציור שלנו. בחינה ג' נקראת חזה. הטבור זה בחינת מלכות.
שיש ביטוש והזדקחו את המדרגה, אז המלכות, המסך שנמצא במלכות, עולה לבחינה ג'. זהו, הוא מדבר איתנו בלשון קצרה, הוא יודע שאנחנו כבר למדנו את זה בחלק ב' וחלק ג', אז הוא מדבר בלשון קצרה, הוא אומר שמלכות עולה לזעיר אנפין. אז כמלכות עולה לזעיר אנפין לבחינה ג', הכוונה היא שהמסך, עוביות המסך המזדקח. מה זה עוביות המסך? תזכירו לי. שלמה, אתה זוכר מה זה עוביות המסך? מצוין. כמה אפשר לקבל לא בשביל להשפיע, בעל מנת להשפיע. כמה אפשר לקבל בעל מנת להשפיע, מצוין. כמה אפשר לקבל בעל מנת להשפיע? עכשיו, בגלל הביטוש, נחלש הכוח לקבל בעל מנת להשפיע. אז במקום לומר, נחלש הכוח לקבל בעל מנת להשפיע, אנחנו רואים בלשון קצרה, הזדקח המסך דעוביות. זאת אומרת, העוביות של המסך הזדקחה, מבחינה ד' לבחינה ג', אז אפשר לקבל בעל מנת להשפיע, רק על בחינה ג' ולא על בחינה ד'. זה אומר שהמסך יזדקח. ונמשכות 10 ספירות דאור ישר, שעליהם עושים הקאה ונהיה לנו אור חוזר הנדחה בבחינה ג', ואור חוזר המלביש בקומת חוכמה, ואז מתפשט ממעלה למטה קומת חוכמה. זאת אומרת, בואו נראה אם אנחנו יכולים לעשות את זה פה. אני רוצה לקחת את הציור הזה ולהעביר אותו לצייר שלנו. זה רגע לצלם עוד פעם. אז אם אנחנו רואים פה שהיה לנו זיווג דעקה לבחינה ד', רק כדי שיהיה זיווג דעקה, אז היה צריך לעשות אור חוזר המלביש. באור חוזר המלביש היה צריך להיות זיווג דעקה שקיבל פה את האור באוריו עד הטבור. שפה גם קיבל את האור. זה האור הזך. עכשיו האור הזך הסתלק, עלה למעלה על ידי הביטוש. היות והיה לנו ביטוש, ובא האור הזה המקיף ואמר, בטש בטבור, ואמר, אני לא רוצה, לא מוכן יותר שיהיה מצב שנשארים רק במצב הזה, אני רוצה להתקדם. מה קרה? הטבור הזדקח עליו לבחינה ג'. אז עשה זיווג דעקה על ג' של ד'. זאת אומרת, נמשך אור של חוכמה של מדרגת גלגלתא, לא יחידה, אלא חוכמה. ואז עשה זיווג דעקה, וגם פה הוא עשה אור חוזר המלביש, עשה זיווג דעקה אור חוזר הנדחה, אור חוזר המלביש, וקיבל אור, אבל אור יותר קטן, רק אור חוכמה. והאור חוכמה הזה גם היה לו כלי, אבל האור שקיבל פה הוא רק אור חוכמה. אור חוכמה לעומת פה, שיצא כבר מהמדרגה, נשאר כלי ריק,
וכל האור הזה הסתלק כבר מהמדרגה, והוא נמצא עכשיו פה למעלה. הסתלק למקור, הסתלק לראש, ופה כבר לא יהיה אור במצב הזה. האור הסתלק, והוא נשאר לי רק הכלי בלי האור. רק אנחנו מוסיפים שהשיעור הוא גם לעילוי נשמת שאול בן מרים. אז זה התהליך שהוא מספר לנו פה, שבעת ההסתלקות נעשה זיווג חלקי על ג' של ד'. אחר כך יסתלק גם האור מג' ויהיה גם זיווג על ב' של ד'. ועוד פעם יתפשט אור. אחר כך הוא יסתלק ויהיה זיווג גם א' של ד' ועל שורש של ד' עד שיגיע לראש. זה התהליך של ההזדקחות. נראה הלאה. ועל דרך זה נעשו זיווגים בכל המדרגות שבדרך עליית המסך וזיגוחו. כמו שנתבהר לעיל, בהסתכלות פנימית, בחלק ב', בדיבור המתחיל, ולפי רך היה שם היטב כל ההמשך. זה שכותב הרב, כי אף על פי, שהם עולים ומסתלקים, הנה הם ממשיכים ממעלה למטה, מן המעציל, מבחינת אור נקרא אור חוזר. לכאורה, אם הוא מסתלק, כמו שנתנו בדוגמה של המכונית, אם החלטתי כבר לעצור את האוטו, זה לא שאני עוצר בום במקום, אלא אני עוצר ואמשיך להתקדם. ההתקדמות שלנו היא עדיין מייצרת התקדמות לאותה מטרה, אבל זה בזמן עצירה. יוד זה בזמן עצירה, אז זה נקרא, או כל האורות האלה נקראים אור במצב של הסתלקות. אור במצב של הסתלקות נקרא אור חוזר ודין. כי כל זיווג דעקה ממשיך אור חוזר מהאור העליון. כי אותו חלק האור הנדחה במלכות נקרא אור חוזר. אז למה אתה קורא לאור חוזר? הרי זה אור ישר. מה אתם אומרים? מה הבנתם? למה זה נקרא אור חוזר? כן, בבקשה, אברהם. כי זה כבר לא אור של חוויה עצמה, זאת אומרת, זה ממקום שבו כבר החלטתי להסתלק, לזוז מהמקום. יש חוויה שם או אין חוויה? יש חוויה, אבל היא לא על התכלית של המדרגה, זאת אומרת, זה כבר חוויה שאחרי החלטה מסוימת. זה חוויה בזמן ההחלטה להסתלק, אבל היא עדיין חוויה. נותן ארבעה, למשל אומר, אדם היה בחדר המרכזי, ששם נגנה המוזיקה. והוא אומר, עכשיו אני יוצא מהחדר המרכזי, אבל אני ממשיך לשמוע את המוזיקה, אבל אני יודע שאני כבר בדרך להסתלק, בדרך לצאת החוצה. כי לא יכולתי לעמוד שם באותו חדר מוזיקה יותר, בגלל סיבה כזו או אחרת הייתי צריך לצאת, בדרך לצאת אני עדיין שומע את המוזיקה. אני עדיין נהנה בדרך, אז אני צריך לעשות על זה זיווג דעקה. ולכן זה חוויה של תענוג שאני צריך לעשות עליו בזיווג על מנת להשפיע, אבל אני יודע שאני כבר בדרך ליציאה החוצה. אז פה אומרים קרבי, מכיוון שעדיין יש הקאה מסוימת על האור מכוח מהלך העצירה, זה נכון שלא בגלל שיש הקאה, יש זיווג דעקה, לא סתם הקאה. אם סתם הייתה הקאה, הייתי אומר, אני סותם את האוזניים, אני לא שומע, אני עוצר את האוטו במקום, אומר לא. אני עדיין יש תענוג בדרך, והתענוג בדרך, אני צריך לעשות עליו זיווג דעקה, כי אסור לקבל שום תענוג רק לכלים דיגולים. אני צריך לעשות עליו זיווג דעקה, הגיע לי תענוג. גם אם זה בדרך של הסתלקות. אבל בגלל שזה בדרך להסתלקות, אני לא קורא לאור ישר. אני קורא לאור חוזר כי הוא בדרך הסתלקות. אז זה אור של דין. איך מנהלים את הדין הזה? הרי זה דין, אני מסתלק מהמדרגה, אני לא רוצה להסתלק מהמדרגה. אני רוצה שישאר לי החוויה. אבל אני החלטתי להסתלק. אז אני החלטתי להסתלק מהחוויה של הנוחות שיש לי. כמו יש טיול, צריכים לחזור בטיול. נסענו לטיול לצפון, חוזרים מהצפון, בדרך רואים את כל המקומות שביקרנו בהם. אז בדרך גם אפשר לטייל, אבל אנחנו כבר בדרך הביתה חזרה. בדרך הביתה חזרה, ילדים אומרים, אוף, למה חוזרים? למה לא עוד כמה ימים? למה? חוזרים. צריכים לחזור, נגמר הזמן, צריכים לחזור ללימודים, ברוך השם. אז החוויה הזאת בדרך חזרה, היא כבר ידועה שזה חזרה.
ולכן זה נקרא הוא חוזר בדין. אבל זה רק שמות. להבין את הרעיון שאתה, יש לך חוויות משנה בהסתלקות המדרגה. הם דין, אבל נראה שיש להם תועלת מרובה מאוד לדין הזה. זה מכין אותך לשלבים הבאים שלך בחיים. כשאתה רק סובל מהם, ואתה לא מעבד אותם נכון, אז אתה נשאר עם טראומה, כי הסתלקת מחוויה. כמו בן אדם שמת, חי עד נגיד חצי מחייו, עד גיל 60, עכשיו מגיל 60, יש לו נשאר לו עוד 60 שנה לחיות, מתחיל להסתלק מהעולם. מה הוא יגיד? אני מתחיל להסתלק, מתחיל לפקוד כל הזמן כמה יהיה לי רע, כמה יהיה לי לא טוב. תאבד את ההכנה שלך לגלגול הבא. תאבד את ההכנה שלך למצב הבא. אוקיי. בבקשה. איך אנחנו, בהקשר שאור חוזר זה כלים להשפעה, שבן אדם יש לו יכולת לקבל ולמנת להשפיע, איך זה, מדרגה לא אדם, איך זה מתחבר עם המושג דין? דין זה מצב הפוך, של חוסר יכולת. בגלל שזה במצב של הסתלקות. אז זה, לא, זה אור חוזר ודין ביחד. המושג, זה לא שזה אותו מושג. המושג אור חוזר, פה זה בגלל שאני במצב כללי של הסתלקות. אור חוזר זה, אני מחזיר את האור. אז בגלל שאני במצב כללי של אור חוזר, אז גם האור ישר הוא פרט בתוך הכלל של ההסתלקות. אז בגלל שזה הסתלקות, אז אני מחזיר את האור. אז זה לא שאני לא מקבל אור בדרך חזרה, אני מקבל אור, אבל זה פרט שנמצא בכלל של הסתלקות. וההסתלקות אני קורא אור חוזר ודין. אפילו שאני נהנה, אבל במסגרת של הסתלקות, אז זה נקרא הסתלקות. האור חוזר שהוא מזכיר פה זה אותו רעיונית, זה כמו האור חוזר שעשה גלגלת, שהיה לו בגלגלת באיזה בוק דעקה? לא. מה כן תשאל? אם לא, אז מה כן? אם לא, אז מה כן? שאלה מצוינת. הכן הוא שאור חוזר נקרא אור של הסתלקות. למה קראנו לאור חוזר, אור חוזר? כי כשהגיע אור ישר, הוא אמר, אני דוחה אותו. ומהדחייה הזאת בנינו כלי שנקרא כלי של אור חוזר. הכלי הוא לא אור, אבל בגלל שדחיתי את האור, הסירוב לקבל, כמו שאומר באות י' בפתיחה, הסירוב לקבל, הוא יצר לי כלי. ולכן הסירוב לקבל, שהוא יוצר לי כלי, זה עניין חשוב מאוד. אבל למה קראתי לאור, לכלי הזה, כלי של אור חוזר? כי הוא כלי שנעשה מהסירוב לקבל רק על התענוג של העיגול. אז מה זה אור חוזר? מה המקור של המושג אור חוזר? דחייה, הכה, העוד בית, הסירוב, להתנהג רק ברצון לקבל לעצמי. אז אם ככה, מה זה אור חוזר? דחייה של האור, לא רוצה, מסרב. מהסירוב אני עושה כלי. דווקא מהסירוב לאגו שלי אני עושה כלי של יחד. אז לכן הכלי נקרא כלי שלא חוזר, כלי שנובע מסירוב. אז שלא נגיד, רגע, אבל אור חוזר זה דבר של קיבלתי באור ישר, לא. אור חוזר זה סירוב, הסתלקות. אני דוחה. אור חוזר זה דחייה. אז יש פה דחייה, אז גם לזה אני קורא אור חוזר. זה המקור של המושג אור חוזר. ברור? כן, אבל מצד שני פה הוא מביא שדווקא זה, הוא נקרא אור חוזר כי יש פה זיווג דעקה בדיוק כמו בגלגלת. לא, לא כותב ככה, איפה הוא כותב? הוא אומר, לא, לא ככה, אבל מצד, מההקשר של הדברים, כי כל זיווג דעקה חוזר מאור העליון. ממשיך אור ישר, שעליו אני צריך לעשות זיווג דעקה עם אור חוזר. כל זיווג דעקה פה, בדרך חזרה, נקרא אור חוזר, הוא ממשיך אור חוזר. מה זה ממשיך אור חוזר? ממשיך אור בדרך הסתלקות. נכון, אז כל פעם שהוא מסתלק, מ-ד' ג', הוא עושה זיווג דקה, מקבל משהו, ומשהו נזכיר את ההסתלקות. אז המשהו הזה שמקבל, במקום לקרוא לאור ישר, עכשיו אני קורא לאור חוזר. למה? למה בטעמים קראתי לאור ישר, ובנקודות אני קורא לאור חוזר? הוא קורא אור חוזר לאור שמתלבש בכלי? כן. לאור שמתלבש בכלי הוא קורא אור חוזר. למה? הרי זה אור ישר. בגלל שהוא בדרך הסתלקות.
וזה, הסתלקות זה הדין, לא? אור חוזר. בגלל שזה בדרך של הסתלקות, אז לאור ישר הזה הוא קורא אור חוזר. כי זה בדרך של הסתלקות. כי הרי אתה עכשיו אומר, אני הולך. הייתי במסיבה, הייתי בסעודה עם חברים, עכשיו אני צריך לחזור. כשאני חוזר, לא נעים לי. אני צריך, אני במצב של הסתלקות. אבל אני עדיין, יש לי חוויות שאני זוכר. אבל חוויות בדרך של הסתלקות, הם דין. עוד בית. אור המסתלק מניח רשימה במקומו. מה זה רשימה? רשימה זה מה אני מרגיש עכשיו ממה שהיה קודם. זה זיכרון נפשי. זיכרון זה לא מה היה פעם. זיכרון מה אני מרגיש עכשיו ממה שהיה פעם. מה היה פעם לא מעניין. לא מעניין. אפשר ללמוד מזה בשכל דברים, אבל כרגש לא מעניין אותנו מה היה פעם. מעניין אותנו מה אנחנו יכולים להרגיש עכשיו ממה שהיה פעם. זה נקרא רשימה. לכן כל העבריינים, האלה שמדברים על העבר כל הזמן, קוראים להם עבריינים, כל העבריינים, הם עושים טעות. חבל להם. אבל כן לדבר על מה אני מרגיש עכשיו מיציאת מצרים, מה אני מרגיש עכשיו מאברהם אבינו ששבר את הפסלים, מה אני מרגיש עכשיו? זה הרושן. מה אני מרגיש עכשיו מזה שנשך אותי כלב בגיל 4? מה שאני מרגיש עכשיו זה הרשימה. אם אני לא רוש... אין לי שום דבר מזה, אין לי רושם מזה, אז זה לא קיים יותר. גמרנו. לא חיים היסטוריה. חיים כאן ועכשיו. זה סתם מושג בנפש, המושג ההיסטורי הזה. אז למה אנשים כל כך טועים? אומרים, בגלל שההורים שלי רבו, בגלל זה הזוגיות שלי לא טובה. מה קשור אחד לשני? אם עכשיו זה לא משפיע עליך, זה לא קיים אצלך, אם אין לך רושם מזה. יש כאלה שהורים שלהם רב ויש להם זוגיות טובה. יש כאלה שהורים שלהם רב ויש להם זוגיות לא טובה. זה לא משפיע? יכול להיות שכן. אבל זה לא משפיע בגלל שזה היה פעם. זה משפיע בגלל שעכשיו יש לך זיכרון מזה. בסדר, אבל יש לי זיכרון ממה שהיה שם, נכון? אבל עכשיו אתה מרגיש מה שהיה שם. אם עכשיו תרגיש אחרת מה שהיה שם, אז זה לא בגלל שהיה שם. זה בגלל שעכשיו אתה זוכר מה היה שם. מה ההבדל? זה רק סמנטיקה. זה ממש לא סמנטיקה. זה התייחסות נפשית אחרת לגמרי למצב הנפשי שלך. ואם אתה תתייחס לזה שאני מרגיש עכשיו עם מה שהיה פעם, אז אתה מקבל אחריות אישית למה שיש כאן ועכשיו. אבל אם זה היה פעם, אז תמיד הם רבו בעבר. אז תמיד צריכה להיות לך זוגיות לא טובה. בעצם ההורים שלך אשמים שיש לך זוגיות לא טובה. לא אתה, אין לך אחריות בכלל. אבל זה אתה. עכשיו אתה מרגיש ככה, אז תתקן עכשיו. אבל אם אתה תולד, רגע, מה היה לי בגלגולים קודמים, בגלל אבותיי, בגלל אבות אבותיי, אני כזה. לא. אתה בגלל שעכשיו אתה מרגיש ככה. כן. רב, מה זה במקומו? מה זאת אומרת, איפה הרשימה נמצאת? באיזה כלי? בכלי שלא חוזר. איפה זה? בוא, אני אראה לך איפה זה. לא, בגוף. אני אראה לך. רגע, תן לי צ'אנס. אם אני לא אראה לך, תצעק עליי. תן לי אבל הזדמנות. אז אנחנו אומרים ככה. היה לנו כלי. היה לנו כלי, משכנו אור ישר, דחינו אותו, אמרנו אנחנו לא מוכנים לקבל אותו. הסירוב של האור חוזר, אמרנו אוקיי, בוא נבדוק אם יש לנו כלי. בנינו כלי שנקרא אור חוזר המלביש. חלק מהאור יכולנו לקבל. חלק לא יכולנו לקבל. האור מקיף שלא יכולנו לקבל, נשאר בחוץ. החלק שיכולנו לקבל, אור ישר. האור חוזר המלביש התפשט לגוף. עד מקום הטבור. חלק, אותו אור שיכול היה להתלבש במדרגה,
להתפשט במדרגה. אותו אור שלא יכול היה להתפשט במדרגה, שנשאר פה בחוץ, סוד אור מקיף, בוטש. ואומר, אני לא מסכים שיהיה מצב כזה שנשאר פה עוד רצונות שאתה לא מתקן אותם, אתה קיבלת רק חלק. כלומר, קיבלת פה רק 10%, 90% מהאור לא קיבלת. צריך לקבל, יש ביטוש. מה קורה בזמן הביטוש? זה גורם לאור פנימי להסתלק מהמדרגה. מה נשאר לנו? נשאר לנו במדרגה נשאר כלי, אם אור חוזר, וזה החידוש הגדול פה, עד הטבור שהיה קודם, כמו שהיה קודם, אני יודע שעוד לא העלינו אותו לבחינה ג', אותו דבר נהיה פה, רק מה? כבר אין פה אור. מה, נשאר, מה קרה לאור הזה שכן התקבל במדרגה? האור הזה שקודם התקבל במדרגה, הוא לא צריך להיות, הוא צריך להיות פה אדום. האדום יתקבל במדרגה, הכחול לא יתקבל במדרגה. זה יתקבל במדרגה. ואז קורה מצב שהאור הזה שיתקבל במדרגה יוצא החוצה. יוצא לפה. נמצא מחוץ למדרגה. ומה נשאר פה? פה נשארה רשימה. איזה רשימה? יש רשימה, ואני מצייר אותה ככה, לא בכדי. זה נקרא רשימה דהתלבשות, שהיא בנויה מכלי ואור. חוץ ממנה, מה קרה עוד? חוץ ממנה, המסך הזה שהיה פה בטבור, הזדקך. מה קרה בזמן ההזדקחות שלו? המסך עלה למקום החזה. אם הוא עלה למקום החזה, אז הראש אומר, רגע, אני לא יכול לעשות זיווג דקה על בחינה ד', כי פה עשה זיווג על בחינה ד'. פה הוא כבר יכול לעשות רק על ג' של ד'. אז העיגול, או משך עוד פעם אור, זה אומר, בוא נמשוך אור. הוא אומר, אותו אחד מושך אור, אבל הוא לא יכול למשוך כבר אור על ד'. אז הוא עושה זיווג דקה על ג', עושה זיווג דקה, מושך עוד פעם, אבל רק על ג', הוא כמובן לא יכול לקבל את האור הזה. אז הוא דוחה אותו, כי זה תענוג. ואז הוא אומר, אוקיי, נעשה עליו גם אור חוזר המלביש, ונקבל חלק מהאור. וחלק לא נוכל לקבל. לא צריך עוד פעם לעשות ביטוש, אבל הוא כן מקבל את האור הזה שוב. אבל הוא מקבל, שימו לב, רק עד החזה. ומטבור, מחזה ולמטה, כבר הוא לא יכול לקבל. אז יש לנו כלי רקני של ד', כלי רקני של הכתר, שנשאר פה רשימה. פה הוא מקבל אור. האור שמקבל פה הוא רק של ג'. הרשימה היא של ד'. למה של ד'? כי פה היה לו אור של ד'. אז נשאר לי רשימה של ד', אור של ג'. עכשיו, האור הזה, הג' הזה, הוא נמצא בתוך הדלת הזאת. אז מה יהיה היחס בין הג' הזה לרשימה הזאת? הרי נשאר רשימה. מה זה רושם? אני זוכר ממה שאכלתי אתמול, אוכל טעים, עכשיו נותנים לי אוכל, אבל פחות טעים. מה יהיה היחס בין זה לבין זה? זה מה שאנחנו הולכים ללמוד. כי נוצר פה איזושהי מחלוקת. למרות שיש פה עדיין ממשיך זיווג דעקה, יש פה זיווג דעקה, אבל הוא לא יכול להתפשט למטה. למה הוא לא יכול להתפשט למטה? כי האוביות של המסך פה אין לי. אין לי אוביות של המסך. ותכף אנחנו נלמד מה זה אין אוביות של המסך, אבל נשאר כלי של אור חוזר. המצב הזה שמקבלים את האור ישר הוא נקרא דין. הוא נקרא זה קומות של אור חוזר. זה קומות של אור ישר. למה? כי זה בדרך של התפשטות למדרגה. זה קורה בדרך של הסתלקות, לכן האור ישר שמתקבל בו נקרא דין. ברור? שאלות?
רשימה, יש לה אור? ברור. רשימה, זה אור. מה זה אור? מה אני מרגיש עכשיו? אבל אומרים שהכל מסתלק. כל האור מסתלק. מה? אומרים שכל האור מסתלק מהמדרגה. ונשאר האור שם. כל האור ישר מסתלק, החוויה מסתלקת, אבל נשאר רושם ממה שהיה. אתמול אכלתי תפוח, נשאר לי רושם עכשיו. מה אני מרגיש עכשיו? מהתפוח שאכלתי אתמול. אם אני לא מרגיש עכשיו, אין לי שום רשימה. אם אני מרגיש, יש לי רשימה. אבל אחר כך אני צריך לנהל את הרשימות האלה, כי יש רשימות שקיימות, אבל אני לא מרגיש אותן כמתת המודע, ואני יכול לעורר אותן. כרגע אנחנו עוד לא מדברים על רשימות שקטות. כרגע רשימות חיות. בהמשך אני אלמד גם על רשימות שקטות שנשארו, ואנחנו נראה מה לעשות איתן. כרגע יש לי רושם, יש לי רשימה של מה שקרה לי, נשאר לי רושם בנפש. בבקשה, שלמה. אנחנו לומדים שאין היעדר ברוחני, אז איך זה מסתדר פה שהאור... מה קורה? איך המצבים האלה? סיימת את השאלה. תשובה, שאלה מצוינת. אומר, הרי אין נהדר ברוחני. אתה אומר לי שהאור הסתלק, מה, המצב הזה של גלגלת לא היה מצב רוחני? כן, היה מצב רוחני. אם היה מצב רוחני, אז למה יש הסתלקות? הרי אמרת, אין נהדר ברוחני. כך למדנו, אתה צודק. ברוחני אין נהדר, גלגלת נשאר שלם. אבל המדרגה הבאה, איך היא מסתכלת עליו, אנחנו תמיד מדברים במדרגה החיצונית שהיא הפועלת. המדרגה החיצונית החדשה היא אין היעדר ותמורה נוהג ברוחני. יש גם עכשיו את פרצוף אב, או את הנקודות שאנחנו לומדים פה. זה לא מבטל את זה שיש נקודה פנימית של גלגלת המלא באור, או אינסוף מלא באור. רק התחתון לא מרגיש את זה. אם הוא לא מרגיש את זה מבחינתו, הוא ריק. כמו שאנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא לא משפיע לי, הוא לא אוהב אותי. הוא אוהב אותך, אתה רק לא מרגיש את זה. אז מה אני אעשה? אם אתה תפעל ותסיר את כל מה שמפריע לך להרגיש, בסוף אב גם יהיה מלא באור, וכל הנקודות יהיו מלאות באור, והכל יהיה בסדר. בינתיים אנחנו בדרך מדברים איך המדרגה החיצונית מרגישה את המדרגה הפנימית. ולכן זה שאין נדר ברוחני, זה לא מפריע לנו להמשיך להרגיש בדרך חיסרון. אוקיי, נחזור לכתוב. אז שואלים עוד פעם, למה נקרא אור חוזר אם הוא במצב של הסתלקות? כי זה המושג של אור חוזר, שאני מחזיר את האור, סירוב לקבל. לכן נקרא אור חוזר. זה מה שמתקיים כאן, הסתלקות, סירוב לקבל. הרי בגלל שאתה נמצא במצב של סירוב, לכן אתה לא מקבל. לכן אתה, גם אם אתה מקבל במצב של סירוב לקבל, אז זה נקרא אור חוזר. אוקיי. אז זוהר המסתלק מניח רשימה במקומו, אז זה הרשימה שדיברנו שמניח. עוד יש בחינה אחרת גדולה ורב התועלת והוא. אני קורא באות ב' למעלה. עוד יש בחינה אחרת, גדולה ורב התועלת, והוא, כי לעולם, אף על פי שמסתלקים, אינם מסתלקים לגמרי בכל בחינותיהם עצמם ועולים. אמנם מניחים מכוחם מבחינת עצמם קצת הערה למטה. איך קוראים לה קצת הערה? רשימה. איך אנחנו נקרא לה באופן יותר מדויק? רשימה דהתלבשות. למה רשימה דהתלבשות? מטעם שהאור התלבש בכלי, אז אנחנו קוראים לרשימה הזאת רשימה דהתלבשות. שמה זה התלבשות האור בכלים? נרן חי, נפש אורן שמה חי יחידה. נקרא לזה רשימה מהתלבשות האור בכלי. איפה? במקום אשר עמדו שם בראשונה. איפה היו בראשונה? שאלת הרשימה איפה נמצאת? בראש? בגוף? תשובה בגוף. כמו שראינו בציור, איפה הרשימה נשארת? בגוף. זה נקרא ראש למעלה. הרשימה נשארת בגוף.
מה עושים איתה? תכף נראה. וזו הערה אינה נעיקרת משם לעולם. מה הכוונה? זאת אומרת, אם אתה אומר שהיא לא נעקרת עולם, למה אנחנו לא מרגישים את הרשימות בעולמות עליונים, האינסוף, מה שקרה לפני יומיים שלמדתי, ואני לא זוכר מה למדתי, למרות שהתרגשתי ממה שלמדתי. מה קרה עם כל הזיכרונות? ואם אתה אומר שהרשימה לא נאבדת אף פעם, אז מה זה נקרא שכחה? והתשובה היא שהיא לא נעלמת, אבל היא יכולה להיות רדומה. למה? כי אנחנו לא יכולים לאבד אותה, אז יש לנו מנגנון שגורם לנו לשכוח, כדי שהיא לא תוכל להיות מופעלת, שנוכל לעבוד, וזה נראה בהמשך, לא לומדים את זה כרגע, אבל כן עולה השאלה כאן, שיש רשימות שאנחנו בכוונה רוצים לשכוח, כי אנחנו לא יכולים לאבד. אפילו טראומות גדולות שקרו לנו בחיים, אפילו חוויות חיוביות גדולות, שאנחנו לא יכולים לחיות אותם כרגע, יש מנגנון של שכחה לטובתנו, א', כדי שנוכל, אם יש לי חוויה גדולה מאוד שעשיתי, אני לא רוצה לעשות חוויות אחרות, יותר קטנות שגם בונות אותי. אני אתן רק את החוויה הגדולה או שום דבר. אז צריך מנגנון של שכחה. ועוד חוויות טראומטיות שצריכים לשכוח אותם, כי אין לי כוח כרגע לאבד אותם, אני קצת יגדל, ואז אני אוכל לאבד אותם, אז אני כן יעלה אותם ויתפל בהם. אז לכן, יש רשימות שהן נקראות רשימות רדומות, עוד לא דיברנו עליהן, אבל למרות שהיא לא נעקרת משם לעולם, היא יכולה להיות רדומה. אף גם בעת עלייתם למעלה, של האורות, והרה זו נקראת רשימו, רשימה דית לפשוט, בסוד, סימני כחותם על ליבך. אני אזכר בסוף פרשת משפטים, בסבא, משפטים בסבא, דף קוף יוד, דלת עמוד א'. אוקיי. נראה עוד בית למטה, הוא כותב רשימו. מה זה רשימו? הרשימה דומה לחותם. רגע, סליחה. איזה מקום, שואל פליקס, איזה מקום צריך לתת לזיכרון בהווה? איך נכון להתייחס אליו? תשובה, הזיכרון, אם יש לי איך לאבד אותו ואיך לעורר ממנו התקדמות בהבניה הנפשית שלי, אז אני משתמש בו. אם לא, אני משתדל לשים אותו בצד. לא משתמשים בכל זיכרון. אם אני יכול לבנות את הנפש, את מערכות החיים שלי, בצורה נכונה, אז זה טוב. אם לא, אז אין לי מה לעשות עם הזיכרון הזה. אבל אני זוכר כל כך הרבה דברים שמטרידים אותי, צריך ללמוד גם לשכוח. יש דברים שצריכים לזכור, יש דברים שצריכים לשכוח. צריכים ללמוד. עם איזה זיכרון, כדאי לחיות. עוד בית, אור פנימי. הרשימה, היא כמו החותם. אחר שמסתלק, סיימתי את החותמת, הרבה פעמים זה כמו בשעבה, לא כמו חותמות של היום. שמתי חותמת על שעבה, הרמתי את החותמת, נשאר רושם מהחותמת. מה נשאר? אותו חותם, אותה שקיעה. שיש. שמסתלק ממקום שהיה דבוק פעם, נמצא מניח שם כל צורתו, אף משהו לא יחסר. כן, דרך אור העליון. אם נתפשט לאיזה מקום, שהוא צד של זכר, ואם הוא מסתלק, מייצר חיסרון, שקיעה. אף על פי שחזק ונסתלק משם, הוא מניח שם כל צורתו, אף רושם קטן לא יחסר. בסופו לחזור ולהיגלות בכל אותו שוב כבראשונה. מה נותן לי הרושם הזה? מה לבקש? מה אני רוצה ממה שהיה לי אתמול? או מה שהיה לי אתמול, איך אני מאבד את זה? כי אם אתמול אכלתי את הפור והיה לי טעים. או אתמול למדתי והייתה לי איזושהי חוויה של הערה רוחנית, אז הערה הרוחנית הזאת אני צריך ללמוד לסמן אותה ולהגיד, הנה, לזה אני רוצה להגיע. ככה עובדים גם בנפש. למשל בן אדם אומר, אני רוצה להיות שמח. אבל מה זה שמח? זה מושג מופשט. אז אם הייתה לך שמחה, אתה אומר, הנה, זה שמחה. עכשיו יש לך מושג, כמו שלמדת, זה קוראים כוס,
אבא אמר זה כוס, אמא אמרה זה כוס, אחותי אמרה זה כוס, אחי אמר זה כוס, אני ילד קטן, גם אני קורא לזה כוס. נשאר לי רושם של ידיעה, אותו דבר רושם של הרגשה. הייתי שמח מזה, שמח מזה, שמח מזה, עכשיו אני יודע מה זה המושג שמחה, נשאר לי רושם ממושג נפשי. עכשיו כשאני רוצה לגשת בנפש למקום הזה, אני אומר, הנה, לזה אני רוצה להגיע, אני יודע מה אני רוצה. רוב בני אדם לא מנהלים את הרשימות הנפשיות שלהם. הם מנהלים את המעשים שלהם, שהמעשים מעוררים רגשות לא תמיד באותה צורה, כי אדם נמצא במקום שונה, והם לא יודעים לנהל את עולם הרגשות שלהם או את העולם הנפשי שלהם. למה? כי הם לא יודעים לערוך אותו, הם לא יודעים לסדר אותו, הם לא מודעים אליו, זה קורה או לא קורה אצלהם, אבל יש מה לעשות עם הנפש. יש לעורר את הנפש בצורה נכונה, לייצר סביבה נכונה, לראות מה אתה רוצה, איך אתה רוצה להתייחס לדברים, מבחינה נפשית. וצריך תבניות מחשבה בשביל זה, אבל זה נראה. בקיצור, מה שהוא אומר פה, נשאר רושם במדרגה, והרשימה הזאת היא כמו חותם. מה שהיה, משאיר רושם. כל דבר שמקדושה משאיר רושם. איך להתנהל עם הרשימות האלה, נראה. אבל כל דבר שבקדושה משאיר רושם. ולא בקדושה, עוד לא דיברנו. נראה מה קורה לא בקדושה. יש דברים שפשוט נעלמים כלא היו. לא נמצאים יותר. כי הם היו רק איזשהו סוג של דמיון, שהוא דמיון לא אמיתי, והדברים האלה נעלמים לנו. אז לסיכום, מה למדנו היום? רק שנהיה מרוכזים. אז למדנו שאנחנו הולכים ללמוד על המצב שהייתה חוויה ומסתלקת, כמו בגלגל. משם אנחנו לומדים את זה, אבל נשליך את זה גם למקומות אחרים. היה, מה זה חוויה? התפשטות עד הטבור, זה החוויה. ובאנו כדי לייצר את החוויה הזאת לקדושה. עכשיו החוויה הזאת צריכה להסתלק. בזמן ההסתלקות נשאר רושם. להסתלקות הזאת ולזיווגים בדרך הם נקראים אור חוזר ודין, ולכל חוויה כזאת נשאר רושם. לרושם הזה נקרא רשימה דהתלבשות, וזה נקרא כמו החותם שנשאר במדרגה. זה מה שלמדנו פחות או יותר, עוד דברים מסביב, ועם זה אנחנו נבנה אחר כך לאט לאט את מה קורה בדרך, את הזיווגים שקורים בדרך. שואלים, כשהייתה לי שמחה ויש לי רושם נפשי ואני יודעת למה אני רוצה, למה אני רוצה להגיע, זה יכול להיות למה אני רוצה לא להגיע, כי הרגשתי שמחה מועטה. לא. הרצון הוא על דבר חיובי, ותמיד אנחנו מגדירים את השלילה על סמך תפיסת החיוב. אני לא רוצה להיות עצוב שהעצב הוא עדר שמחה. אין שלילה שעומדת בפני עצמה. תמיד השלילה מסתמכת על החיוב. לכן אנחנו מדברים מצד אני רוצה לא ללכת. אם אני לא רוצה ללכת, אז אני מדבר על זה שאין לי רצון. אני רוצה לא ללכת לשם. אני רוצה לא לאכול. לא אני לא רוצה לאכול. אם אני לא רוצה לאכול, אני לא רוצה גם עוד הרבה דברים. אין לי רצון כזה, אז אני לא מתעסק איתו. יש הבדל בין אני רוצה לא לאכול לבין אני לא רוצה לאכול. אני לא רוצה, אני לא מרגיש כזה רצון, אין לי מה לדבר מזה. אבל אם אני יש אוכל ואני רוצה לא לאכול, זה כבר משהו פעיל שאני צריך לנהל אותו. טוב, שאלות חזרה. מישהו פה עוד רצה לשאול? כן, בבקשה. איך נכון להתייחס למעשים שהם באופן טבעי, כמו שמירת מצוות, שמירת ההלכה, שנעשים ללא מודעות? איזה רושם זה משאיר על הנפש, אם בכלל? אז קודם כל, המצוות שקבעו לנו כהלכות, משאירות רושם אוטומטי, כי הנפש באופן אוטומטי מתרשמת מהם, ויש רשמים שהם אוטומטיים. כמו למשל, כדוגמה, קור וחום. אם אני מודע או לא מודע, זה משפיע עליי. האש שורפת אותי אם אני מודע או לא מודע.
אדם לוקח כדור, הוא לא מודע מה עושה הכדור בפנים, והוא גורם לו לכך או אחרת. אז אנחנו רואים שיש דברים שמשפיעים על האדם, גם אפילו על ההרגשה שלו, על החוויות שלו, על התחושות שלו, גם אם הוא לא מודע. לכן אותו דבר המצוות, הן מייצרות חוויות, גם אנחנו לא מודעים. אבל, יחד עם זה, המודעות משפיעה יותר. וכשהמודעות משפיעה יותר, אז אני צריך להשתדל לא להסתפק במצוות רק בחוויה שמשפיעה באופן אוטומטי, כי היא מאוד קטנה. זה כמו מדרגת דומם. זה דומם דקדושה. אם אני רוצה לגדול יותר, אז אני צריך גם לכוון. וזה נקרא כבר מדרגת הצומח. עד שמגיעים למדרגת האדם, שאני יכול לכוון ביחס של הקשר שלי עם הבורא. שזה מדרגת המדבר. טוב. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. כיצד, או לא כיצד, מדוע נקראים הקומות בזמן הסתלקות המדרגה בשם אור חוזר? הרי מאיר שם אור ממעלה למטה, שנקרא באופן רגיל אור ישר. שאלה שנייה. מהי רשימה? וכיצד מהגדרת הרשימה אתה לומד על ההתייחסות הנכונה לעבר? שאלה הבאה. היכן נשארת הרשימה? ומדוע מתאר אותה כחותם? שאלה הבאה, מדוע אם הרשימה אינה נעקרת משם לעולם, אינה מורגשת תמיד? שהרי אנחנו לא זוכרים הכל. עד כאן היום, תודה רבה.